שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן, והיום במדריך אנחנו נלמד איך למקם טקסט מסביב לאובייקט עגול בפוטושופ. אז פתיח ומתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז בואו נפתח מסמך חדש. אז פתחנו מסמך חדש, ריק לגמרי. הנה התמונה שלנו. שמתם לב למשהו קצת שונה בתמונה? זה בגלל שאין לה את האפקטים שהחלתי לה מקודם. אני משתמש באחד מהפריסטים שלי שנקרא Orange and Teal. אני אתן את הלינק בתיאור בסרטון למטה. אם תרצו, תוכלו להוריד את הפריסטים האלו ולהכיל את זה לתמונות שלכם. ויש לי את התמונה עכשיו מוכנה. אוקיי, אז אנחנו נבחר את האליפסה, אליפסה טול, ואנחנו נוודא למעלה שאנחנו על path ולא shape, אוקיי? אז בואו ניצור את הpath, אנחנו לוחצים על shift, מצוין, ונעבור כאן, נלחץ על ה-control, ונמקם את זה כמו שצריך, ככה, ואחרי שמיקמנו את זה, מעולה, אנחנו ניקח את הטקסט שלנו, ופשוט נלביש אותו איפשהו כאן. אני כבר רואה שזה טקסט גדול מדי, אז בואו נעשה את זה 120 בערך, ונרשום פוטושופ טוטוריאל. מצוין. עכשיו, אתם בטח שמים לב, הטקסט לא ממוקם כמו שצריך. אז יש לנו פה, קודם כל תשימו לב, בפרופרטיז יש לנו אפשרות מימין לשמאל, ומשמאל לימין, או באמצע, למרכז את זה. עכשיו, אני רוצה שהטקסט הזה יתחיל מהאמצע של הכדור, מכאן, ויסתיים כאן. איך אני עושה את זה? אז מכאן, מצד שמאל, יש לנו את ה-Path Selection Tool. ומה שאני אעשה, אני פשוט יזיז את זה, לוודא שאני לא נכנס פנימה, כי אם אני נכנס פנימה, אז הטקסט יהיה בדיוק בנתיב ההפוך כלפי פנים, אז אני כלפי חוץ, ואני מרכז את זה. כמו שאתם רואים כאן, יש פה איזושהי נקודת מרכז. מצוין, והנה אני במרכז. מעולה. עכשיו, אני יכול ללחוץ על קונטרול T, להגדיל טיפה את העיגול שלי, אם אני לא רוצה שהטקסט יהיה על הכדור ממש. בוא נלחץ Enter, מצוין. בוא נוסיף לזה איזשהו אפקט, נלחץ על פעמיים לפתוח את ה-Layer Style, דאבל קליק, כפתור שמאלי, ובואו ניתן לזה איזשהו טיפה סטרוק, 8 בערך, נבחר את הצבע הכהה כאן, אוקיי, מצוין, באופסיטי זה יהיה בערך 30%, מעולה, ועכשיו אני רוצה להוסיף איזושהי קרן אור שנכנסת מכאן, איזו נקודה מקור של אור, שמאיר כאן על הכדור הזה, אז אני אצור שכבה חדשה, ואני אבחר את הגרדיאנט, טול, וכאן בגרדיאנט טול אני אבחר שחור ולבן, אני אכנס כאן פעמיים, אבחר לבן, וכאן פעמיים אבחר צהוב, משהו כזה, מעולה, וכאן אני אבדל למעלה שאני על עיגול, אוקיי? ואני פשוט אתן פה איזושהי קרן אור, מצוין, אולי קצת יותר גדול, מעולה, וכאן אני רוצה בבלנד מוד להפוך את זה לסקרין. אוקיי? ולהוריד את האופסיטי טיפה. מצוין! תראו איך התמונה הייתה נראית לפני, ואיך היא נראית עכשיו. אחרת לגמרי. אני מאוד אשמח לדעת אם אתם מכירים את הטכניקה הזאת, ותרשמו לי כאן למטה, בתגובות למטה, אם אתם מכירים או יש לכם טכניקה אחרת, יותר קלה ומהירה, לעשות טקסט מסביב לאובייקט עגול. אז תודה רבה חברים שצפיתם, הנה כבר מתנגן לו האוטרו, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן, תלחצו על הלוגו המאהבהב, תירשמו כמנויים, ולא לשכוח ללחוץ על כפתור הפעמון, על מנת שתוכלו לקבל מאיתנו עדכונים שוטפים בכל פעם שסרטון חדש עולה לאוויר. אז עד הפעם הבאה חברים, תמשיכו ליצור, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.